בוקר טוב חברים, חלבונים, חלבונות ומה שביניהם, מה קורה חברים היום? איזה ולוג מגניב ומטורף הולך להיות, משהו חדש בערוץ. אני הולך היום לנסות סוגי ספורט שעוד לא ניסיתי לעולם, שהם לא חדק. אני הולך להיפגש עם קורל האויב המושבע מהטיקטוק, מי שעוקב אחרי בטיקטוק ויודע, הוא תכנן מחר לתת לי בוקס לבטן, לבטן הקשה והענקית עכשיו שבניתי. והיום הוא אמר לי בוא תצטרף אליי לאימון MMA. אח שלי הפחות פעות עושה MMA, אז אנחנו קצת בבית עושים קצת בוקסים אחד לשני וזה מגניב בקטנה, אבל ממש להצטרף לשיעור MMA זה עוד לא עשיתי, ואני מקווה מאוד שהגב שלי יהיה בסדר עם זה, כי בינתיים אני סבבה. אני אכין את הארוחות שלי להיום, כמובן שאני עכשיו חוזר לתפריט כבר כמה ימים ואני בתוך זה ממש, הכנתי לעצמי את הארוחות, אנחנו ניקח אותם איתנו לדרך וניסה לעשות MMA! לא, די. מה טוב? תהנה. אני הולך לשיעור MMA היום. בסדר, מה זה כזה מוגזם? מרגש. זה לא. בואי תמצבן. עוד מגבלה שכנראה תפריע לי. זה הקעקוע החדש שעשיתי, שהוא בדיוק באזור הכפפה. איך אני אשים כפפה? מי יודע? אני אביא איתי ניילון נצמד, אשים אותו על הקעקוע, עשיתי את הקעקוע הזה אתמול. שימו לב, ציפורי, פורי, נשר, יצא יפה. זה לא נשר, זה עורב. בא לי זה עורב, לא נשר. זה עורב מבחינתי. מבחינתי זה עורב. כי אתה טמבל. ולדניאל אח שלי יש מלא ציוד של MMA. בוא נראה רגע מה יש לו שם. זה התיק שלו. מה יש לנו פה? ציוד מכות. אומייגאד, זה מסריח ברמות. וואו, זה מסריח. אוי, כפפות. נדיר, נדיר, יש לו כפפות. נביא כפפות של גורילה וויר. לא, לקחתי. הוא נביץ לו יום חזק, אה? This is my outfit for today. And if you don't like it, you could leave. Let's go. יאללה בוא, אני פה. רואה את האוטו האדום שלי? אני רואה אותו. אני מגיע, בואי. אוו שיט, חברים וחברות. ומה זה האוטו הזה? אימאלה. לפני שאני מצלם לכם אותו, זה הזמן לעשות לייק לסרטון. ואז נסתכל על הדבר היפה הזה. לובלי. לא יאמין שאני יכול לגעת בזה ולהרגיש סבבה. וואו. אימאלה וסבתא לב. וואו, מה זה הדבר הזה? אימא. איפה הוא? קורל! איפה הוא? איזה יופי. אני אנסה לשדוד לו, אני אפילו לא יודע איך פותחים את זה. מה אתה עושה לי טריקים? איפה אתה? איפה אתה פותח את הרובוטריק הזה ו... יו. היידי! הנה הלוחם! קבלו את זה. אימאלה, איזה לוחם. שלום. מה זה החליפה המטורפת הזאת? מה זה? אבצה. אז תקשיב. זה לא יכנס בחיים. אין שם מקום. יאללה, כנס. אוי. אימאלה, איזה תלו. מישהי בפתח תקווה אולי רוצה לצאת איתי? מדרמיה, אוו שיט, אומייגאד. רובוטריקים 4, עכשיו בקולנוע. אנחנו פה במרתף, תקווה, לא בטוח מה קורא מתכנן לעשות לי. אם הוא יענוס אותי, לא אכפת לי שהוא יעשה את זה בתוך הקורבט. זה השלב שאני אנס אותך. עשה בי כרצונך. מה קורה? שלום. אני רוצה לרשום אותו לגולסם. ואחד. שתיים. טוב, אני רואה שכבר הילדים יכולים לפרק אותי. מזל שבאתם מתיק חדק, נראה מקצועי. טוב, קורל, תסביר לנו מה הולך להיות היום. טוב, כאלה שמבינים, MMA זה Mixed Martial Arts. זה מבטא כבד ואשכנזי. זה מורכב בדרך כלל מקארטה, ג'ו-ג'יטסו ברזילאי ואיגרוף תאילנדי. אלה האומנויות היותר ראשיות. וזה מה שאנחנו עושים כאן בקייזן MMA. זה רשת באזור המרכז, פתח תקווה, ראש העין וכאלה. אפשר לראות גם במסכים. קייזן MMA. זה הקארטה המסורתי. היום אנחנו נעשה אימון איגרוף תאילנדי, קארטה, ג'ו-ג'יטסו ברזילאי, כמו שראו שם בהתחלה שצילמת. כן. אז זה יהיה מגניב, וגם אולי נקנח באיזה ספארינג יפה שאני ארביץ לך קצת. אני אחד פה עם בגדי בדי בילדים, מולה מסתכלים עליי מוזר. בידה, רוס, ריצה קלה. יש לנו כמו שניים טיקטוקרים, לא יודע איך קוראים לזה היום. מי אתה חזק בלית באופן? כמה יש לך שוי? יש שבעה. תקשיבו לי טוב, זה חימום חבל על הזמן, חברים וחברות. לא ציפיתי לכזה דבר. עושים קרוספיט, חבר'ה. לא עבר דקה וחצי מהאימון ותראו אותי. זה לב. יש גם מגן אשכים שצריך לשים. אומייגאד. מגן טוב. או, ריאלי. היידה.
אחד, שתיים, התחמקתי, אחרי התחמקות, צריך לדעת, אני חוזר עם מכת מגל, אני נותן מכת מגל, והוא צריך כמובן להגן. אחד, פה מגל, הוא עולה למעלה עם מים. אוקיי, אז עוד פעם. אחד, שתיים, פה התחמקתי, פה מגל, פה מים. אם אני לא מגיע בית, מה לעשות? תמיד, אם אני לא ממש קשה, אז אני אתן לו... חטפתי באף. הלאה, אנחנו עושים עכשיו פושקי רגל קדמי, פושקי רגל קדמי, זה, או, ולא קיק רגל ימי, או מידל, או היי, אבל כל הזמן עם זה. בום, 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 שלוש, שתיים, אחד, שתי. קשה, רצח, המאה כפות בטן בסוף, הייתי בשוק, הייתי בשוק מזה. פעם ראשונה שאתה עושה? אז קודם כל, באמת, פעם ראשונה קודם כל אחלה תנועה, עשית יפה, שרדת את האימון, בדרך כלל אנשים באימון שתמצים החוצה, אז עשית יפה, מה, אתה עושה? כן, כמה משבוע? כן. אתה רץ וסעוד עם מי? לא, משה, רובי בקטנה. Yeah, right. חברים וחברות, חלבונים וחלבונות, מי שלא עשה סאב לערוץ עדיין ולייק לסרטון, בלינק זה הזמן, תודה רבה לכל מי שהיה כאן. תציעו לי עוד הצעות להצטרף לכל מיני אימונים שהם לא חדר כושר, זה יכול להיות ממש מגניב ויכול להיות ממש נחמד. איזה מקלחת מטורפת דפקתי עכשיו? 4 סוגי סבונים, סבון לזקן, סבון לפנים, סבון לשיער, כפרה התפנקתי, סבון לגוף, אני הייתי כזה מטונף אחרי היום הפסיכי הזה. איזה טירוף היה, איזה כיף היה, אני חושב שהייתי בסדר, לא? אתם תגידו לי את זה, ואתם תמשיכו לאהוב, לעקוב ולחלבן את עצמכם. תודה רבה חברים, להתראות בפלוג הבא. אני הולך להרביץ לאנשים ב-MMA. ממש. מה ממש? חלפו אותך.